פרק ט"ו. ועזריהו בן עודד, הייתה עליו רוח אלוהים. ויצא לפני אסא, ויאמר לו, שמעוני, אסא וכל יהודה ובנימין, אדוני עמכם, בהיותכם עמו, ואם תדרשוהו, יימצא לכם, ואם תעזבוהו, יעזוב אתכם. וימים רבים לישראל, ללא אלוהי אמת, וללא כהן מורה וללא תורה. וישוב בצר לו על אדוני אלוהי ישראל, ויבקשוהו וימצא להם. ובעתים ההם אין שלום ליוצא ולבא, כי מהומות רבות על כל יושבי הארצות, וחוטטו גוי בגוי, ועיר בעיר, כי אלוהים הממם בכל צרה. ואתם חזקו, ואל ירפו ידיכם, כי יש שכר לפעולתכם. וכשמוע עשה הדברים האלה, והנבואה עודד הנביא, התחזק ויעבר השיקוצים מכל ארץ יהודה ובנימין ומן הערים, אשר לחד מהר אפרים, ויחדש את מזבח אדוני, אשר לפני אולם אדוני. ויקבוץ את כל יהודה ובנימין, והגרים עמהם, מאפרים ומנשה ומשמעון, כי נפלו עליו מישראל לרוב, בראותם כי אדוני אלוהיו עמו. ויקבצו ירושלים בחודש השלישי לשנת 15 למלכות עשה. ויזבחו לאדוני ביום ההוא, מן השלל הביאו בקר 700 וצאן 7,000. ויבואו בברית לדרוש את אדוני אלוהי אבותיהם בכל לבבם ובכל נפשם. וכל אשר לא ידרוש לאדוני אלוהי ישראל יומת, למן קטון ועד גדול, למאיש ועד אישה. וישבעו לאדוני בקול גדול ובתרועה, ובחצוצרות ובשופרות. וישמחו כל יהודה על השבועה, כי בכל לבבם נשבעו, ובכל רצונם ביקשוהו, וימצא להם, וינח אדוני להם מסביב. וגם מעכה אם עשה המלך הסירה מגבירה, אשר עשתה לאשרה מפלצת, ויכרות עשה את מפלצתה, וידק וישרוף בנחל קדרון. והבמות לא שרו מישראל, רק לבב עשה היה שלם כל ימיו. ויבא את קודשי אביו וקודשיו, בית האלוהים, כסף וזהב וכלים. ומלחמה לא הייתה עד שנת 35 למלכות עשה.